לא. האם ניקית נחל היום? אם אני מה? ניקית נחל היום? לא. No, I haven't. האם ניקית נחל היום? לא. ביום אחר ניקית נחל? לא. ממש לא. מה ניקיתי? נחל. לא. יש לנו נחלים? אני אומר לך, נשמתי, רק נשמתי, לא שיפרתי. חבל מאוד, אם הייתי עושה משהו למען... מימין ומשמאל יש בעצם זיהום, אבק בטון, מלן. מלן זה אבק בטון, שבעצם בתהליך הייצור של הבטון, ובתהליך של ה... יש שם גם מפעל בטון במחצבה, וגם המחצבה עצמה, שמייצרת, גורסת את החצץ וכו'. והדבר הזה נשטף והלך למקום הנמוך ביותר, שזה הנחל. אני חושבת שאני אתעורר מהתדהמה. פשוט מאוד, אני הייתי עמומה. ידעתי שיש נחל, ידעתי שיש לי בת, אבל מין דבר כזה? האם ניקית נחל היום? לא. עשית משהו אחר למען איכות הסביבה? כן, זרקתי את הפסולת שלי לזבל. פעמיים ניקיתי נחל. איפה ניקיתי? אורה, את שלי. בשומרון, ביהודה, בצפון, בדרום. מה עושים? אפשר רק להרים את הזבל, מה שזה קל מאוד. אבל אפשר גם לעשות עוד דברים. לנקות את הפיתוח שיש בפנים. כבישים, משאבות מים, אפשר לנקות, אפשר לנקות. אני עושה הרבה יותר ממה שכולכם עושים. אנחנו העלינו את הנושא של הקישון, כל נושא ועדת החקירה הזה, אני ובעלי. מה? מה אתה זוכר בתור ילד מהנחלים? הירקון? נחלים? הופה. תראה, דבר אחד, היינו דגים דגים. היום אין דגים בירקון. חיות מתות, בקבוקים, במבה, הרבה במבה. אחד הדברים הכי מרתקים היה שגיליתי בתוך ההשפעה שאני אוספת בנחל כיסוי של קנה של תותח. אתה ניקית נחל היום? כן. כן? איזה נחל ניקית היום? אתה יכול להתקבל בעוגיית זהב מבטון. אם אתה יכול להגיד איזה נחל ניקית היום. את ניקית נחל היום? ניקינו ביחד. ניקיתם ביחד, איזה נחל ניקיתם? את הירקון. את הירקון? מה הוצאתם מהירקון? מה הוצאנו מהירקון? דגים. דגים? בדקתי ארובות, זיהום אוויר בארובות. כל שיערי התנינים שהיו מלפני כמה שהם, מתי היו התנינים? לפני מאות בשנים. אני חושבת שלא. היא... איזה יושב לה על המצפון. מאיפה אתה? ג'לג'וליה. בן כמה? 16. ניקית הנחל? לא. אף פעם? כן, כן, ניקית. ספר לנו. מה אני אומר לך? תשאל עוד פעם. מה ניקית? שום... שו יעני מקברה. בית קברות, בית קברות. אתה ממלא מקום ראש עיריית באר שבע? נכון. האם ניקית נחל היום? עדיין לא, אבל אנחנו בשלבים. תוך פחות מחצי שנה יש לנו מערכת טיהור שפכים חדשה שתתחיל לעבוד, ואז כל הביוב, סוף של דבר, לא יזרם לאותם הנחלים ולא יקרה מצב כפי שאנחנו רואים פה אצלכם בתצוגה. כן, דווקא כן. אבל לא נחל כמו שאתה חושב או כמו שרגילים לחשוב. אני ניקיתי את הנחל הפנימי שלי. זה גם נחשב? אני חושבת שלכל בן אדם יש נחל שמתחיל בפה ונגמר, כולם יודעים איפה. זה הנחל הפנימי שלי. מה
I have not been near a river. Okay. Did you do something else for the environment? Sure. I've picked up plastic bottles because that we recycle. And then I got tired of doing it because people throw it away everywhere, so I got tired of it. They throw away everything, but plastic bottles are the only things we recycle. I wish we recycled more. Thank you. Hello. Hello. Did you clean a river today? No, but I went to look at a waterfall. You are? What? You are. I went to look at a waterfall in Yerushalayim. So that was, I took some photographs of the water. But it's rubbish everywhere in this country. It's terrible. What have you seen? What have I seen? Well, I just see that people are not aware about the water situation. They're not aware about the rubbish. They're not aware about recycling. And I just am horrified. My husband has a whole cupboard of plastic bags, and I just don't know what to do with them. But I don't want them at home, but he won't let me throw them away. So I tell him we've got to find a way to recycle them. It's very difficult here in Israel to do anything environmental. Everybody is just, they don't even save water. Everyone lets the tap run. Nobody uses a washing up bowl to wash up with. People throw water all over the floor as a way of washing it. It's mad. In England, we save water, and it rains a little bit more there than it does here. And in England, we save water all the time. So I didn't even know there were any rivers in Israel. טרם ניקיתי נחל היום, אבל היום עוד ארוך. אתה מתכנן לנקות נחל בהמשך היום? הכל פתוח. מה שחשוב לי זה להשקיע דווקא בסף המודעות של עובדי המחצבה. אותם אנשים שלכאורה גרמו למפגע, הם אלה שחשוב לי שהם יעזרו לי לשקם. קשה מאוד בישראל. זה חלק מהנזקים של לבנות את הארץ, להאחז בה ובדרך להרוס אותה. וזה מאוד קשה. הכל נמצא בנחל. נמצא מחיים עד מוות, ולכן יש שם את הכל. בעלי חיים, מתים וחיים, בעלי חיים שלא היו צריכים לחיות שם וחיים שם. כל סוגי ההשפעה והזבל. צמחים שאינם והיו. עתיד ועבר מאוד קשה, אם לא יעשה משהו מיידית. מה? יצא לך לנקות נחל היום? לא. מה את שואלת אותי בכלל? אני שואלת, אני רוצה לדעת האם ניקית נחל היום. לא ניקיתי נחל. מאיפה אתם? מי אתם? אני עומדת פה, בתפקיד של זה, שואל אנשים, האם הם ניקו נחל היום? בסדר, לא ניקינו נחל היום. אני מנקה את נחל חדרה. קדמיום. קדמיום, כן? איך אתם מוצאים קדמיום? על ידי הוספת חומרים, עלאת ה-PH, ואז זה שיקוע. לא אוכלים את זה אבל. מוסי רז, חבר כנסת. ניקית נחל היום? לא ניקיתי נחל אף פעם. היום לא ניקיתי נחל. ואתמול? גם לא ניקיתי נחל. ושלשון? גם כן לא. וביום כלשהו אחר? אני לא חושב שזה קרה לי בתקופה האחרונה, כי אני ממש לא עברתי ליד נחל בתקופה האחרונה. גם לא יצא לי להצטרף לחבורה שהלכה לנקות נחל כלשהו. אבל אני בהחלט מוכן לתת יד לטובת העניין. ואני אסביר לך גם למה. כשהייתי קצת יותר צעיר ממך, שחיתי בירקון. ניקית נחל היום? לא. ואתמול? לא זוכר. עשית משהו אחר למען איכות הסביבה? אני זורק את כל הלכלוכים לפח. משתדל לא לזהם. Ну нету здесь речек, здесь есть маленькие ручейки по весне и всё. В речке, которую перейти пешком можно, это не речки. Жалко. Здесь рек нет.
זהו, אמרתי שאין פה, אין פה נחרים. אמרתי שמצידי נער זה נגיד חצי קילומטר, קילומטר ברוחב. זה אין דבר כזה בישראל. בשבת האחרונה הזדמנתי לטייל בקניון בית הכרם בגליל. לצערי הרב גיליתי אותו מלא בביוב, את הביוב לא יכולתי לנקות, אבל כמו שאנחנו תמיד עושים כשאנחנו מטיילים במשפחה, כשאנחנו משתדלים במהלך ההליכה לאסוף כמה שיותר זבל שאפשר לקחת איתנו, בקבוקים, פסולת, דברים כאלו. אני עברתי במקום שראיתי הדגמה של ניקוי נחל. אני עוסק בניקוי נחלים. רוב הנחלים בחלק המערבי של ישראל הם ברמה של העולם השלישי. יש לנו קטעי נחל ששוקמו להפליא וזוהמו מיד לאחר מכן. הבעיה היותר דחופה היא איך להביא לידיעת הציבור שזה הנחל שלו והוא חייב לשמור ברגליים. שלום. שלום. נמצא לכם נחל היום? לא. האם ניקית נחל היום? אני בתפקידי כעוזר חבר כנסת ויושב ראש ועדת הפנים ואיכות הסביבה של הכנסת, אני חושב שאני משתדל בתפקיד הזה לנקות נחל מדי יום כעוזר של ועדה כזאת, ונשתדל לנקות נחלים. יוסי ענבר, סמנכ"ל תשתיות במשרד לאיכות הסביבה. במסגרת תפקידי אני אחראי בין השאר על הפסולת ועל הנחלים ועל היתושים ו... עוד דברים רבים, כי הנחל שלך הוזנח הרבה שנים על ידי הרשות המקומית שבתחומה הוא נמצא. אדוני, האם ניקית הנחל היום? סליחה? האם ניקית הנחל היום? האם הירח ירוק?